אחת הדרישות המרכזיות במאבק צריכה להיות שינוי המבנה הכלכלי שבו פועלת הממשלה. קחו דוגמה רלוונטית מאוד, שירותי הכבאות. כבר שנים שמשרד האוצר לא מעביר כספים לכבאיות חדשות, לכבאים חדשים. את התוצאה ראינו איפה? בשריפה הגדולה בכרמל. מבחינת האוצר, הוא לא מוכן להעביר את הכסף עד שהכבאים לא יעשו רפורמה. כשהאוצר אומר רפורמה, הוא בדרך כלל מתכוון להפרטה. אין הפרטה, אין כסף. ככה מייבשת הממשלה את המשרדים שלה עצמה. ועוד לא דיברנו על חוק ההסדרים, קומבינה ישראלית. חוק דרקוני שבתוכו מוקבעים עשרות חוקים ותקנות. אתם חושבים שחברי הכנסת מכירים אותם לפני שמצביעים? תחשבו שטוב. משרד האוצר צריך לתקצב את שאר המשרדים, לא לנהל אותם משיטת המקל והגזר. כדי שהכסף שלנו יעשה את העבודה שלו, חייבים לצמצם את הסמכות של פקידות האוצר ולבטל את חוק ההסדרים.